אני משה, בן 42. לפני כ5 שנים גילו אצלי תת פעילות חריפה, רמה גבוהה מאוד של TSH, מעל ל-100. סבלתי מנפיחות, סבלתי גם מהתחלה של עלייה במשקל די רצינית. עברתי מספר טיפולים אלטרנטיביים במשך חודשים רציפים של רפלקסולוגיה ודיקור. וליהודית הגעתי בכלל במקרה דרך הפייסבוק. אצל יהודית למעשה חל שינוי מאוד גדול בגישה ובהבנה שהבלוטה תרפא את עצמה, ושאני לא אזדקק עוד לטיפולים אלטרנטיביים כאלו ואחרים כמו רפלקסולוגיה ודיקור. פתאום גיליתי מאכלים שאסורים לי ומאכלים שאכלתי באופן תדיר. יהודית למעשה הוציאה לי אותם מהתפריט, ומה שקרה זה שהבלוטה בעקבות בדיקות דם שעשיתי חזרה להיות במצב של 3, 4. אני מזכיר שוב, הייתי ברמה של מעל ל-100. הנושא הזה של התפריט שעבדתי עם יהודית, תזונה שהיא מלאה ביוד, תזונה שמתאימה לבלוטת התריס, מאוד עזרה לי. אני חצי שנה היום אחרי, מרגיש הרבה יותר טוב, הרבה פחות נפיחות בבטן, הרבה פחות נושא של גזים, ואני מרגיש שבאמת נעשתה פה עבודה מאוד מקצועית וגם ריפוי עצמי, שזה למעשה התהליך עצמו החשוב ביותר. אני חושב שמצאתי דמות מאוד מקצועית, זמינה כמובן לשאלות שלי, עזרה לי מאוד, מאוד אמינה, מקצועית מאוד, אחת שאתה מרגיש שבאמת עברה דרך ארוכה עם הרבה מאוד מטופלים, ואני מאוד נהניתי לעבוד איתה, מאוד אהבתי כמטופל, להיות מטופל על ידה, עזרה לי מאוד.